ממעצבי האופנה הבולטים, התופרים שמלות יוקרה לאירועים נוצצים, נמצאת רנדי רם. למרות שמעולם לא למדה אופנה, היא מעצבת בגדי עוד קוטור בשיטות דוגמת בתי האופנה של בלנסיאגה ווולנטינו. רנדי הגיעה לארץ לביקור כאורחת ערוץ החיים הטובים. רנדי רם, מוסיקאית ואם חד-הורית מניו יורק, החלה את דרכה בעולם האופנה בעיצוב בגדי ילדות. פגישה מקרית עם מעצב תכשיטים פתחה בפניה את הדלת לתחום אופנה תעילית ולהלבשת כוכבות הוליוודיות רבות. Hello, Randi. Hello. Welcome to Israel. Randi, you never studied fashion design, yet your work is highly regarded. Well, it's very similar to art. To me, my fashion is art, in that I did study. So I have no problem in the medium at all. Your designs have reached the media's attention, and better than that, Hollywood stars' attention, and without any marketing. How is it? Life. Bichette, you know, when you have to meet, you meet one person and another person, and then one day I was dealing with a client and she said, do you mind if I bring my jeweler, because I'm having a necklace made. And I met this lovely gentleman called Stefan Hoffner, an Italian designer. He says, well, you need to come with me to Hollywood when I do the Oscars. And I did, and I thought it would be a very interesting venue for my dresses. מהסטודיו שלה בסדרה החמישית בניו יורק מנצחת רנדי על 15 עובדים שתופרים בקפידה רבה כל פריט ייחודי שהיא מעצבת. I understand that you only sketch and all the work in the studio is handmade and there are no computers involved? Computer is for email for me, that's about it. I actually sketch everything, so there is a sketch that goes along with every single piece that's created in my studio. And in the back I have the most incredible craftspeople. לקראת כל טקס הוליוודי, כל מעצב אופנה שמכבד את עצמו דואג שעיצובה ויראו על השטיח האדום. Which celebrities wear your designs? Beyonce, Christina Aguilera, Eva Longoria, Joan Rivers, Lindsay Lohan, Hayden Panettiere, many, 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 many more. This is a diamond dress, and we make many different kinds of them. This one is an AB crystal, 60 gross. And who wore this dress? This was tweaked for Christina Aguilera. This is a dress we made specifically for Beyonce when Jay-Z opened up his new club, and this is what she wore to the opening. Well, this is done like a painting. I oversee the actual pattern to create the pattern that you're seeing right now. Where do you find your inspiration, your influences? Again, I have to go back to art, old Hollywood, and my individual clients. Randi, thank you very much. It's been a great pleasure having you here. Thank you for having me. כן, זו הסמלה שווה מיליונים, תפרו אותה לגוף של ביונסה, אבל סיוון קליין לובשת אותה היום תחת אזהרה חמורה מהמעצבת, שמלבישה את כל הכוכבות הגדולות בהוליווד. כשנרגענו ממסלול הנהיגה המתקדמת, סיוון כאן איתנו באולפן, שלום. היי. אני יכול לבקש ממך לחזור רגע לקריירת הדוגמנות שלך? לא משנה מה אני עושה, אני כאילו חוזרת להיות דוגמנית, אז בבקשה. כן, תעשי לנו סיבוב של תוכניות בוקר כזה. אך, כן. ראית? אפשר להמשיך ולראות לנצח. בינתיים, בעוד אנחנו מסתכלים, אני רוצה לקרוא לכם עוד קצת מהחוזה הדרקוני שעליו אנחנו חתמנו היום, כדי להביא את הסמלה הזו שסיוון לובשת כאן באולפן. כתבת התוכנית סיוון קליין תאסוף את הסמלה מהגברת רם או בת כוחה. הגברת צביה לרר, ותשמור את הסמלה בחזקתה. לא תיתן אותה לאף גורם נוסף, לרבות מי מעובדי התוכנית. המערכת תישא בכל אחריות שהיא, לרבות כלכלית באשר לסמלה הזאת, שערכה נעמד בכ$30,000. את יכולה לעשות את דרכך אלינו. המערכת תרחיק כל דבר מזון, משקה או כל גורם אחר שעלול ללכלך או להחתים את הסמלה ולגרום לנזק. הכל כתוב פה בחוזה, פחד אלוהים. נכון, אבל אני רק חייבת לציין ולהוסיף שכשאני שאלתי אותה מה עלות הסמלה, היא אמרה לי $26,000, מה שאומר ש$4,000 הנוספים זה בגלל שאני לבשתי. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נעשה סדר. רנדי רם היא מעצבת אופנה אמריקאית שמלבישה כבר שנים את כל הכוכבות שאנחנו רואים כאן בתוכנית, לכל מיני טקסים ושטיחים אדומים. תכף תראו את מי, נכון? ביונסה, קריסטינה אגלרה, אווה לונגוריה, סרה ג'סיקה פארקר. ועוד רבות וטובות. ואני? שנראית בוודאות מלאה שככה אני אמות יותר טוב מכל השמות האלה שכבר אמרת. אנחנו מיד נראה. רנדי רם הגיעה לארץ כאורחת של ערוץ החיים הטובים. סיוון הלכה לפגוש אותה לבדוק מי זיה בסמלה הזו לפניה.
המעצבת רנדי רם נראית קצת כמו הדודה שלכם מאמריקה, אבל היא מלבישה עכשיו את כל הכוכבות בהוליווד, מלינזי לוהן עד אבה לונגוריה. Tell me, who are the celebrities you like to dress up the most? I enjoy dressing Christina Aguilera, Beyonce, Hayden Panettiere, Edie Falco, Chandra Wilson, sweet people. Is there any star in specific that you got friends with? I mean, best friends? I wouldn't say best friends, but I do have a lot of personal phone numbers in my cell. Can you show me that cell? No, we don't kiss and tell. בין העיצובים שלה, סמלה משובצת יהלומים אמיתיים בשווי 2.5 מיליון דולר למגישת השטיח האדום באוסקר, מריה מנונוס. I want to wear it. It'd be my pleasure. I bought one that's not real diamonds with me. Maybe we can put that on you. I want real diamonds. I'm a woman. Okay, well, then we have to find a nice guy that might say, make it for her and be my pleasure. ועד הזכייה בלוטו, אפשר אולי להסתפק בסמלה יד שנייה במצב טוב מביונסה? My God, it fits like I made it specifically for you. You made it specifically there for you me. There you go. Look how gorgeous you look. Perfect. Absolutely perfect. You truly are a beauty. If you think you look so good in that dress, let's go try another. This is Beyonce's, the Golden Gypsy. Okay. That's the heavy one. Yeah, I think she looks stunning. She looks like an Oscar herself. You could be the statue. You look magnificent. What is the price of this dress? $26,000 American. Okay. Yes. And you said that the last person that wore it before me is Beyonce. Absolutely, she was the last person to have this dress on. I'm going. Where do you think you're going with my dress? We'll come back. לא, אנחנו לא נחזיר לה את השמלה, בשום פנים ואופן, והחוזה הזה, שמלה בידינו. כבד הדבר הזה, אגב? האמת שמאוד. כן? היא לא קלה. לא קלה? טוב. לא קלה, היא לא קלה דרכנו. נכון, וליבנו על ה... וליבנו דואב. על הסינים האלה שישבו והשחילו פיית אחרי פיית. על המיליון הסינים ש... מה זה פיית אחר פיית אחר חרוז? ואת האמת אני אגיד, מאומר הבא לא דבר. 30 שקלים... איך הסמלה, דורין? 30 שקלים דלת אל קרמל. איך הסמלה? סיוון, את הדבר הכי יפה בתוך הסמלה הזאת. זה הדבר הכי יפה. למדת להיות דיפלומטית מאז שהצטרפתי. משפחה או לא? לקח 5 שנים, אבל כן. זה רק למשפחה. עכשיו משהו אחר, השבוע את פגשת את מעצבת העל, רנדי רם, שמלבישה את הכוכבות הכי גדולות של הוליווד. נכון, נפגשתי איתה לראיון, רנדי רם היא מעצבת עוד קוטור, אופנת עילית אמריקאית שמלבישה כוכבות הוליוודיות ענקיות כמו הלי ברי, קריסינה אגילרה, ביונסה. את הראיון איתה אפשר יהיה לראות בתוכנית הראשונה, שבוע הבא של העונה החדשה של מגזין החיים הטובים, יום שישי, 6:30, אישה מדהימה. יפה, אני מקווה שקיבלת גם כמה טיפים. שירלי גליק, תודה רבה לך שהיית. תודה לך.